אוקיי, רבותיי, עכשיו עוברים להצבעות. ההצבעה הראשונה היא בעד הצעת היושב ראש על ההצטרפות לממשלה עם כל התנאים שנקראו ונכתבו. ההצבעה היא ידנית. מי בעד ומי נגד? זה פשוט. מי בעד ירים את ידו. נא להוריד. נא להרים. נא להרים. הנה מצלמים. סופרים, סופרים. נא להוריד. מי נגד? פה אחד. מי נמנע? מי נמנע ולא הצביע? תודה רבה. אין נמנעים. ואם אני חושב על הממשלה הקרובה, אז יותר מכל הדברים שאני תכף אגיד כאן, אני חושב שעצם זה שננסה להחליף, לשנות את השיח האלים הזה, את המסתמה הזאת, את השנאה הזאת, שמגיעה מלמעלה. רוח המפקד, באמת, הדברים האלה של אנשים, שאני עצמי סופג אותם, אנחנו, חברי הכנסת של מרץ, האיומים, הכללות, האיומים ברצח, זה דברים מחרידים, ואסור שהם ימשיכו אצלנו בארץ. וזאת לדעתי, אולי קודם כל תהיה השליחות של הממשלה, להביא כאן משהו קצת אחר, שאנשים קצת יוכלו לנשום, בלי כל הרעל הזה כל הזמן. נכון, זאת לא תהיה ממשלה פשוטה. להגיד לכם שאין לי כאבי בטן, יש לי. זה קואליציה של שותפים שהם לא השותפים הכי טבעיים, ואנחנו נהיה חייבים ללמוד לעבוד ביחד למען הציבור. יש לנו מחלוקות מהותיות, גם עם ראש הממשלה המיועד בנט. וגם עם שותפים נוספים בקואליציה, ויש נושאים כן שלא נוכל להסכים עליהם. אני אומר לכם את זה. וזה כן, זה ודאי ייצור משברים, אגב, כמו בכל ממשלה. אנחנו נכנסים לסיפור הזה כשברור שלא מרץ ולא אף אחת מהמפלגות השותפות תצא ומלוא תאוותה בידה. אנחנו נתמקד בדברים שיש עליהם הסכמה, שאפשר לקדם אותם כדי להתחיל ולשקם את הנזקים העצומים שמשאיר אחריו שלטון נתניהו. ובראש ובראשונה אני אומר לכם, וזה אולי בעיניי יותר חשוב מכל הדברים האחרים, להפסיק את השיסוי הזה בעם שלנו, את השנאה אחד כלפי השני. אי אפשר לחיות ככה יותר. ואני חושב שיותר ויותר אנשי ימין גם מבינים את זה, וגם להם זה מפריע מאוד. אנחנו נחזיק בתיקים חשובים ומשמעותיים, תיק חברתי, תיק סביבתי ותיק מדיני, תיקים שאמונים על הטיפול במשברים הכי גדולים שהמדינה הזאת מתמודדת איתם, במשרד הבריאות, אגב, משרד מסורתי של שרי מפם, ישראל ברזילאי, ויקטור שם טוב, כן? מי? סגן שר זועבי, נכון. חברת כנסת יעל גרמן, נכון, האמת נכון, נכון, יאללה נספח אותה גם כן לצורך הרשימה הזאת, כן זה נכון, נתמודד עם משבר הקורונה, הסיום שלו נקווה שלא יחזור, נוכל להביא תפיסת העולם הסוציאל דמוקרטית של מרץ לזירה שבאמת נוגעת לחיים, באמת לחיים של כל אחד מאיתנו, וכבר בהסכמים הקואליציוניים, בנספחים, בקווי היסוד הכלליים, הבאנו הישגים תקציביים שלא היו שנים, וכמובן אנחנו נצטרך לממש אותם. עכשיו האתגר הכי גדול של הממשלה יהיה התקציב הדו-שנתי שאנחנו רוצים להביא אותו, אחרי 3 שנים שלא היה תקציב מדינה במדינת ישראל, בכלל שהאורייה שלא תתואר. אז יהיה מאבק מול האוצר בעניין הזה, אבל אני מאמין שמה שהשגנו, ההבנות בהסכמים הקואליציוניים, ייתנו לנו עמדה הרבה יותר חזקה במהלך הזה. וכמובן, חיזוק הבריאות הציבורית. בשנה האחרונה, כולכם ראיתם עד כמה הדבר הזה קריטי לחוסן של המדינה שלנו ושל החברה הישראלית. במשרד להגנת הסביבה, משרד של יוסי שריד, נתמודד עם משבר האקלים,
נושא שעומד בלב האג'נדה של מרץ. כן? בהסכמים הקואליציוניים סיכמנו על חוק אקלים היסטורי שיקבע יעדים להפחתת פליטות פחמן והגנת הסביבה, ואני בטוח שתמי, שמעבר להיותה אישה פוליטית, היא גם פעילה סביבתית ותיקה, היא האישה הנכונה, אין בכלל ספק, להוביל את השינוי הזה ולהוביל את ישראל לעידן חדש, כי מדובר פה במהפכה כלל עולמית בנושא, ואגב, מבחינת השמאל העולמי זה הנושא היום, ואני מאושר שאנחנו לוקחים את זה, וזה יהיה משרד של מרץ. בנוסף למשרדי הממשלה, קיבלנו גם ועדות, אני אנסה עכשיו לקצר, קיבלנו ועדות חשובות בכנסת, תפקידים משמעותיים, כל מיני, אני מתחייב באמת שכולנו נעבוד קשה כדי להוביל כוח שמאל חזק בכנסת ובממשלה ולייצג אתכם בכבוד. טוב, כמה מילים על ההסכמים שבידכם, כמה סעיפים שהצלחנו להכניס להסכם ולקווי היסוד הם סעיפים תקדימיים שבפעם הראשונה בתולדות המדינה נכללים בקווי יסוד של קואליציה. שוויון זכויות לקהילה הגאה, המילים האלה, קהילה גאה, לא היה. הכרה בזוגיות, כולל שזוגות מאותו מין, תחבורה ציבורית, פתיחת מרכולים, זה גם הופיע בהסכמים של מפלגות נוספות, חינוך לדמוקרטיה ושלום, והייתי אומר, גולת הכותרת, חיזוק השותפות היהודית ערבית, גם עם מחויבות להרחיב את העניין הזה. וחוץ מזה אני רוצה עוד להגיד שני דברים עיקריים. מרץ תמשיך להיות הגורם המשמעותי בחתירה המתמדת לפיוס ולשלום עם שכנינו הפלסטינים. נכון, יש אי הסכמות בנושא הזה, אבל זאת עמדתנו, ונעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי לקדם אותה, כי אנחנו מאמינים שזה האינטרס הישראלי אולי החשוב ביותר, שנחיה בשלום, בכבוד, בביטחון עם שכנינו, להם שיהיה כבוד וביטחון ולנו, ואני חושב שזה מה שאנחנו צריכים לעשות, ונעשה את זה גם מתוך הממשלה וגם מתוך הפורומים השונים שנהיה חברים בהם, קבינטים, כנסת וכולי. ואוקיי, אז לכן אני מבקש מכם לאשר את ההסכם הקואליציוני ואת מינוי השרים של מרץ. חברות וחברים, אנחנו על סיפו של עידן חדש וחשוב, עידן שבו מתחילה ממשלה חדשה, ממשלת שינוי, יש שקוראים לה ממשלת אחדות, ממשלה שתחליף את האווירה הרעילה והסונט שחווינו כאן בשנים האחרונות, ממשלה שלא תעשה כל מה ש תאוותנו הובילה מבקשת, ושאלו אותנו על זה הרבה בזמן האחרון. זאת כנראה לא ממשלה שתתקדם הרבה בתחום המדיני, ואולי לא תשנה הרבה בתחומים אחרים, אבל זו ממשלה שתתחיל עידן חדש בבריאות, ותשקם את מערכת הבריאות הרעבה והענייה. זו ממשלה שתעלה את ישראל לעידן חדש ומדרגה חדשה בתחום הסביבה, עידן חדש של כלכלה דלת פחמן, ושתביא את ישראל למקום שבו הכלכלה העולמית, השמאל העולמי, הסביבה העולמית נמצאת בה. עידן חדש שיחזק את שיתוף הפעולה האזורי ותקנה לישראל מקום טוב יותר בשכונה שלנו, במזרח התיכון ובעולם. ממשלה שבה ראש הממשלה, השרים, האזרחים ידברו אחד עם השני, יבססו קשרי אמון עם הציבור, יעבירו תקציב, יהיו בני אדם. ממשלה שרוב אזרחי ישראל, ואני די מצד שמאל שלנו, אני אומרת את זה באחריות, רוב אזרחי ישראל, שמאל, מרכז וימין, רוצים אותה ומחכים לה וממתינים לה ומאמינים בה, גם אם הם לא ישיגו הכל.